חני נחמיאס לימדה אותי לשיר. היא לא יודעת את זה, אבל היא לימדה. עוד לא נולדתי כשיצא פיטר פן, אבל אחר כך קיבלתי בירושה את הקלטת מהדודה שלי, ואני זוכר ששמעתי את חני, וכזה הגוף שלי הגיב לזה, מה זה הכוח טבע הזה, מה זה הקול האינסופי הזה. ואני יודע שהשיר שם שהיא שרה זה המנון בשביל הרבה אנשים, אבל אז אני הרגשתי שזה ממש נכתב בשבילי. בתקופה היא בכלל לא העזתי לפתוח את הפה ולשיר, ולקחו עוד המון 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 שנים עד שהסכמתי לעשות את זה. והשיר הזה תמיד היה כמו איזו הבטחה שהכל יסתדר, ושיבוא איזה יום אחד או לילה אחד, ושהכוח האינסופי הזה שלי יגיע. שיר מספר 3. הלילה הוא חייב להגיע. אוקיי, בסדר. שומעת אגדות קסומות של פעם, תואמת שוב ושוב אותו הטעם, בזכותו אני יודעת, איני מרפא, רק לא מחכה. ובחלון נוגע הלילה, הלילה אתה בא, הלילה הוא חייב להגיע, הוא חייב לבוא. הלילה הוא יפתיע ויישא אותי עמו, של תקווה, האם אתה בא, ילד אגדה. Hold on, hold on.